טוב, בואו תשמעו עוד על הכוח של שבת. בעיצומו של יום שבת, הגאון רבי שמעון גלאי, הוא צעד ברחובה של עיר, והגיע רכב משטרתי והעיף אותו. דרס אותו, העיף אותו, העיף אותו. בבית חולים הרופאים אמרו, אנחנו לא יודעים אם נוכל להציל אותו או לא, זה עדיין בספק, אבל לעמוד על הרגליים שלו, הוא לא יכול יותר כבר. הוא מפורק לגמרי הבן אדם הזה. רכב משטרתי בא בזה והעיף אותו. בניסים גדולים, הרב גלאי הזה, מפזפז, מקרקר, לכבוד השם יתברך, בבריאות איתנה ועוד מחזק יהודים. מה קרה שם? כשהרכב העיף אותו כמה מטרים, הוא שכב על הכביש ללא תזוזה. כולו מדמם, כל העצמות שלו שבורות, מרוסה, גמור לגמרי. השוטר, אחרי שיצא מהאלם שלו, כי הוא דרס מישהו, הוא רץ אליו, הוא הזמין אמבולנס ושאל אותו, הוא רואה רב חליפה, הוא אומר לו, כבוד הרב, איך אני יכול לעזור לך? מה אני יכול לעזור לך? אני אמבולנס בדרך, אבל מה אני יכול לעזור לך? אמר לו הרב, אתה רוצה לעזור לי? אומר לו, כן, מה שצריך. אמר לו, קבל על עצמך שמירת שבת. הוא מרוסק! אומר לו, אתה יכול לעזור לי? מה? קבל על עצמך שמירת שבת. עכשיו, לא מדובר אחרי חודשים של שיקום. לא אחרי שבוע, לא אחרי יום, גם לא אחרי 10 דקות. אמבולנס עוד לא הגיע. אומר לו, מה אתה יכול לעזור לי? בשעת מעשה, בשיא השיאים של הכאבים, אומר לו, מה אתה יכול לעזור לי? אולי כוס מים? לא, תשמור שבת. בזה אתה יכול לעזור לי. במקום עברו זוג חילוני שראו את התאונה הקשה, זו הייתה תאונה קשה. הם גם רצו לעזור. הם ניגשו אל הרב, והם שומעים אותו מדבר עם השוטר, והוא אומר לו, מה אתה יכול לעזור לי? אומר לו, תשמע, אם אתה יכול תשמור שבת. אתה שוכב על הכביש, מדמה, מרוסק, יש לך צער גדול, אבל הצער הזה בכלל לא מעניין אותך. מה שמעניין אותך זה הצער שיש לבורא עולם, שיהודי לא שומר שבת. אתה רוצה לעזור לי? אז אני רוצה גם לעזור לבורא עולם, רוצה לשמח אותו. תשמור שבת. באמצע השבוע, הזוג הזה הגיע לבקר את הרב בתל השומר. הגיע לבקר את הרב בתל השומר. והבעל בא לרב, מנשק את הידיים שלו ואומר לו, כבוד הרב, אנחנו מבטיחים לך, מהשבת הקרובה שמירת שבת כהלכתה עלינו. אנחנו מקבלים על עצמנו. שמירת שבת כהלכתה. לפעמים לא צריך שיחות, לא צריך מוסר, לא צריך שום דבר. מקרה אחד שווה 1,000 מילים ו1,000 הרצאות של רבנים. ואדם שמבקש בשעת מעשה כזה מיהודים אחרים לשמור שבת, זה רק מגלה כמה צער יש לו על זה שהבנים של הקדוש ברוך הוא לא שומרים את השבת. זה מקרסם ואוכל אותו מבפנים כל יום ויום. ומה איתנו? מתי אנחנו הרגשנו צער כזה שיהודי אחר מחלל שבת? תראו מה זה גדולי ישראל. ולוואי ונגיע לאצבעות של הרגליים שלהם.